impossible dream to beat the unbeatable foe, to try when your arms are too weary, to go where the day not cannot go. זה שיר שמדבר, בן אדם שר, אומר שהוא בשביל לחלום את החלום הבלתי אפשרי, זאת המטרה שלו. ושיר שמאוד מדבר עליי. אני גר בבית שאני בניתי עם שני ילדיי, ואני כל הזמן בונה אותו. זה חגיגה של יצירה, פשוט חגיגה של יצירה, וזה לא מפסיק. Hallelujah. Hi. יונתן, אתה מפריע לי. תתקע אותו בפנים ותשאר, תשאיר אותו. תודה. Oh yes. Oh yes. ביי. אין גבולות ליכולת של הבן אדם. זה פשוט עניין של המוח שלו. אם אני הייתי מקשיב לכל האנשים שאמרו לי, תעזוב, מה אתה בונה בית לבד? אתה חושב שאתה הראשון שנפלת? או מה קרה לך לעשות אוברול בעצמך, מקריאת ספר, על אוטו? מה? תרד מזה, מה קרה? אז לא הייתי עושה שום דבר בחיים שלי. בן אדם חש, מרגיש, יכול. אני כל יום עובר פה. זה הדרך שלי מצור הדסה לאוניברסיטה. כל יום אני אני נתקל באזור הזה. הנה, זה המקום ההוא. אני הייתי בא לפה, אוסף את ויבי לפעמים. זה מלא זיכרונות המקום הזה. זה עוד עושה לי משהו, אבל לא כמו פעם. עכשיו אני עובר על זה, ולפעמים רק אחרי שעברתי, אז אני נזכר. זה היה שמה. אז באותו יום הייתי בבית, ובדיוק יונתן הגיע הביתה. והיה חדשות של 2 או 3, אני לא בדיוק זוכר. ושמענו משהו, קלטנו משהו, פתאום יונתן צעק, אבא, מה קרה שם בתחנה? התחלתי לצלצל לתחנה. גבר מעונה לי, והוא אומר, אתה לא יכול, הוא היה מאוד בוטה. אמרתי לו, מי זה? הוא אומר, מדבר פה שוטר. אמרתי, מה קרה שם? הוא אומר, אני מצטער, אני מציע לך שתגיע לפה. איך שאני מגיע בכניסה, אז יוצא צוות עם עגלה, ועל העגלה שקית שחורה. והמבין הבין שפה נמצא מישהו מת. ושוטר ניגש אליי ואמר לי, אני מאוד מצטער. אשתך נפצעה, היה פה אירוע ואשתך נפצעה וניסו לעשות מה שיכלו לעשות ואני מצטער. סמוך לשבעה הכנתי להם ארוחה ואנחנו יושבים שם במטבח שלושתנו
פתאום קלטתי את גודל האובדן והאסון, והרגשתי נורא על הפנים, על הפנים. התחלתי לבכות שמה. לידם, אנחנו יושבים לאכול ואני מתחיל לבכות. זה בן 6, זה בן 10, שניהם מסתכלים עליי, ושניהם קפאו במקומם. וראיתי שהקטע הזה, מה שקורה לי, מאוד מאוד מפחיד אותם. קלטתי שהם לא מסוגלים לראות אותי חלש. אני חייב להיות חזק. אני חייב להיות איתן, עומד שם בשבילם. ועשיתי את זה, אני עושה את זה. נכנסתי לטריפ של עשייה, שהתעסקות מתמדת עם לבנות את הבית. זה החזיק לי את השפיות. יש לו כזה שיגעונות מדי פעם. קודם כל שבוע אחד הוא החליט שהוא יהיה דוס. לא נוסעים בשבת, לא אוכלים לא כשר. מדליקים נרות. מדליקים נרות בשבת, בשישי בערב, הכל כאילו... מברכים. תרי"ג מצוות נטו. שבוע חיינו באפלה וכלום. אחרי כמה זמן הוא גם החליט להפוך לבודהיזם. אוריאל, סליחה. כן. אתה בא לעזור לי לצבוח? כן, רק שנייה. תן לי לדבר בטלפון. יופי. תודה. כן. מה? נו, בסדר, הבנתי. יונתן, בוא לצבוח. עכשיו? כן, לא ראיתי. כן. יש לנו עבודה. אוקיי. להיזהר לא לצבוע את האבן. ולא לצבוע את הזה שלך. בודים. היה רצוי קצת לעבוד עם צבע. יונתן, פה, זה צבע טרי. עכשיו זה צבע טרי. בכמה שנים, 7 שנים עברו הרבה נשים, יותר מדי. וזה לא שהוא יצא עם אחת ואמר, עזבי, לא הולך, זה שהוא יצא עם אחת חודש, ובשבועיים האחרונים של החודש עם אחת אחרת. הוא יוצא פעמיים בשבוע. לא חשוב שפעמיים בשבוע, חשוב שזה עם 2 נשים בשבוע. מתי הפעם האחרונה יצאתי פעמיים בשבוע? לא פעם עם 2 נשים שונות. אבל זה היה לפני הרבה זמן. מתי? עם זאתי מכפר סבא ועם חנה. שנה שעברה. שעה שעברה, אז מה? הלאה, תזיז את הרגל, תיזהר. אל תיגע בי. הכללית זה לא נכון. זה קורה לי פעמים שיש נעה אחת שאני בקשר איתה ויש נעה אחת אחרת שאני רוצה להכיר. הוא חיפש עד גיל 32 נגיד את אמא שלנו ומצא. מצא את המישהי המושלמת ממש מבחינתו. ועד שלא נמצא מישהי מושלמת לפחות ככה, אז הוא לא ירצה אותה, כי הוא יותר מדי פרפקציוניסט. So what's the problem with that? אין בעיה, אתה פשוט אני אומר שאתה לא תתחתן בחיים איתך. למה, אני לא נמצא? לא, כמו עשינו חישוב, אם לקח עד גיל 32 למצוא, אז בערך בגיל 74 אתה תמצא עוד מישהי. זה היה חישוב שלי ושל מיכל. ובטח צחקתם, היה מאוד מצחיק. הנה התמונה. בהתחלה היה לי לא נוח, אבל הלא נוח הזה, אני לא חושב שזה קשור לבגידה בביבי. אבל יותר מאוחר, כבר התחלתי לחשוב שביבי, אם היא נמצאת כאן, בנפש נגיד, בספרות הלא מוחשיות, אבל היא נמצאת. ואם היא יודעת שאני יוצא ואני מנסה להתחבר מחדש, אז אני מאמין, בכל ליבי, אני מאמין שהיא מאחדת לי הצלחה. היא לא רוצה שאני אשאר לבד. זה בטוח לי. אבא, יש לי אימון היום ב-4. אתה יכול להסיע אותי? אני מאוד מצטער. אתה לא חייב לא למשחק, תסיע אותי לאימון.
אני כמעט ההורה היחיד שמגיע לכמעט כל המשחקים שלך. מספיק. לא נכון. כן נכון. מה לא נכון? יש עוד הורים? יש עוד אחד שאתה ראית אותו במשחק האחרון. בסדר, בסדר. אז אם אני לא מסיע אותך לאימון, זה לא אומר שזה. שזה. אני אחזור עוד חצי שעה לנסות לשנות אותך ואנחנו נגיד שתשתכנע. אל תדאג. אני אומר לך שעוד חצי שעה, עוד חצי שעה, כן, כן. הדעה שלי תהיה אותו דבר. בטח. כן. ביום יום אני אלמן. אני קיבלתי על עצמי את ההגדרה הזאת. עשיתי את הבר מצווה של יונתן, לא מזמן גמרתי את הבר מצווה של אוריאל, ועכשיו זה מאחורינו. ואני מרגיש, מה זה התפניתי? אני פנוי, יש לי כוחות מחודשים. מתחילים לחשוב על האירוע המשמעותי הבא. שמה זה? בטח יהיה חתונה. שלי, של יונתן, אני לא יודע. אני מקווה שתהיה שלי.